מה קורה כאשר שני אנשים בעלי רקע שונה ובעלי גישה שונה לחיים נפגשים מול מצלמה כדי לדבר על נושאים אקטואליים אשר נוגעים לכל אחד ואחת מאיתנו? לא תהיה כאן מלחמת עולם ובטח שלא מופע סטנדאפ. מה כן הולך להיות? אז ככה, בדקות הקרובות תוכלו לראות כיצד סיטואציה אמיתית מהחיים עוברת ניתוח, פירוק והרכבה מחדש לצורתה הנכונה יותר. ומה נכון אתם שואלים? בשנים האחרונות הרגלנו את עצמנו לחיות בצורה שלא מתאימה לטבענו כבני אדם. הכל נהיה מהיר כל כך ומשוכלל כל כך. כיום ישנה אפליקציה כמעט לכל דבר, אך עדיין יותר מתמיד אנו צריכים יד מכוונת או אולי זוג עיניים נוסף כדי לעזור לנו להתגבר על הבלבול. כיצד נכון להתנהג וכיצד פחות מומלץ. אנו רוצים ללכת עם הצופה יד ביד ולהדריך אותו צעד אחר צעד. מספיק שנשנה אדם אחד מתוך 100, זאת תהיה הצלחה מסחררת. כעת כל מה שנשאר הוא לצפות. צפייה ראשונה היא הזדמנות שנייה, צפייה מהנה. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לצפות ביחד איתכם בפרק שבוים במסעדת הבלק בירושלים, שבו למעשה גבר ואישה נמצאים בדייט הראשון שלהם, ועושים הכל בדיוק כמו שלא צריך לעשות. לא הגבר, אולי האישה כן, אולי לא, אתם תחליטו ביחד איתנו, אנחנו ניגש ונצפה בזה ביחד. יקיר, מה אתה רוצה להגיד לקהל הצופים? מה שאנחנו הולכים לראות זה בעצם את הדייט שלנו שהולך להתנהל במסעדת הבלק בירושלים. בעצם נתנו לכם את הפנים שלכם, הגברים הישראלים, איך אתם עושים דייט ואיך הנשים שלכם גם רואות את זה ואיך אתם יוצאים. בואו נראה את זה ביחד, דניאל. בואו נראה את זה ביחד. יקיר, אם תשים לב, תסתכל על זה לא הליכה של גבר שהוא יודע לאן הוא הולך, מה הוא הולך לעשות. היא מובילה אותו, היא מחליטה איפה הם ישבו, והוא בכלל משחק אחריה. חבל שישר לעשן פה. רוצה ללכת למקום אחר? תפק. היי מאמי. מה העניינים? אני בסדר, איך היה לך אתמול? כן, היה טיל. היום הולכים לקניון? באמת יש מבצעים? כן, אני אשמח. כן, אחותי גם מתחתנת, אז יכולה לקנות בגדים. סגור, מעולה. יאללה, ביי. מה, אין שירות פה? דיברת בטלפון. קרא למלצרית. שים לבקר, תראה איך היא כבר מאבדת עניין פה. כי היא רואה שלמעשה היא לא יוצאת עם גבר, היא יוצאת עם סוג של סמרטוט? עדיין לא. שלום, ערב טוב, מה תרצו להזמין? ערב טוב. אני ארצה כוס יין אדום ואדממה. אדממה? אין לנו אדממה. אז אני שמחת לך שתביא לי משהו לנסנס. אוקיי, מה איתך? אני אקח... קח בירה. אני אקח בירה. הגבר ללא דעה, האישה אומרת לו, קח בירה. קח בירה! קח בירה והוא מזמין, והוא לוקח בירה. עכשיו מה שיפה שהאישה בעצם חושבת שהיא עוזרת לו, אבל היא בעצם משתלטת עליו. אתה יודע מה אני חושב? שבנקודה הזאת, דרך אגב, אם הייתה מוציאה לו חוזה שהוא מעביר את כל הנכסים שלו אליה, הוא היה חותם. הוא כבר היה חותם. אז מה אתה עושה בחיים? תגיד, מה אתה עושה בחיים? אני סתם יש לי עסק פרטי משלי. אני עוד מתחיל ללמוד כאילו עוד כמה דברים חדשים. תקדם קצת. מה אתה עושה? בא לי סיגרת, בעשה להם אני אצא? לא, ממש לא. בשלב הזה אני חושב שהיא כבר איבדה עניין, אני חושב שפה כבר היא הכריעה לאן הדייט הזה הולך. היא בשלב הזה כבר רוצה החוצה. בבקשה. תודה רבה. תעבוד, בבקשה. תודה רבה. אני רואה שאתה לחיים שלך, אתה כבר עשית. אז תגיד, מה אתה מחפש? כי אם אתה מחפש סטוצים זה היית בכתובת, חמוד. לא, ממש לא. מחפש בחורה שחמודה, חייכנית, חכמה, זורמת כזה בכיף. זורמת? לא זורמת כאילו בקטע מיני, זורמת כאילו בסבבה שהיא בחורה על העניין, ראש הכתפיים. אני הולכת לשירותים, תזמין חשבון. צריך לעשות פה שינוי.
בואו נתחיל מעצם העובדה, חברים, דייט, לא במסעדה, לא במקום המוני, אנחנו ממליצים מבחינתנו, תשבו בגן טוב, פארק יפה, יחד עם בקבוק יין טוב. ראינו פה משהו למעשה שהוא כישלון מוחלט. כן. מבחינת הגבר, כישלון מוחלט מבחינת האישה. ולא בגלל שהיא אשמה דרך אגב. היא לכל אורך הדרך הראתה נכונות להיות אישה. אבל הוא חסם אותה. חסם אותה לחלוטין. ועל ידי מה? על ידי זה שהוא לא לקח את המקום שלו כגבר. גברים, אישה רוצה להיות כרוכה אחריכם, אל תתביישו לעשות את זה. אישה היא לא חבר שלכם, היא אישה. אנחנו לא שוביניסטים חלילה, אנחנו פשוט אומרים לכם שהן רוצות להרגיש את זה. בוא ניגש לעבודה, יקיר. רוצים לדעת איך לעשות את הדייט הזה טוב יותר? רוצים לדעת איך לשבת עם נתנאלה אחד על אחד בדייט כמו שצריך? אנחנו עכשיו נראה לכם בקטע הבא, בעצם שזהו תסריט, אחרי שלימדנו את שי השחקן שלנו איך להתנהג כגבר. הוא יושב מול נתנאלה והוא מציג לה את הגבר האולטימטיבי, את הגבר הגברי. הוא נראה אותו דבר, הוא אותו בן אדם, היא אותה הבחורה, אבל מההתחלה הוא כבר גברי יותר. שים לב מה שקורה, איך שי נכנס עם נתנאלה שלנו, נתנאלה שמחה ללכת אחריו. הוא משאיר לה חפץ, בעצם הוא אומר פה במילים אחרות, בתת מודע שלה, אני סומך עלייך. משאיר לה חפץ והולך לשירותים. פה בעצם נתנאלה שלנו מבינה שהיא נכנסה עם מישהו והיא צריכה לחכות לו. איפה כאן? ישבת כאן פה? אפשר לעשן פה? כן, בואי נזמין. מוצר? שלום, ערב טוב. שלום, מה שלומך? בסדר, תרצו להזמין? כן, בטח. כן. אני רוצה בירה ומאנץ' בצד. מה את רוצה? לא יודעת. מה את רוצה? קולה, בירה, יין? ניקח מה שאתה לקחת. אוקיי, אז תבש את הבירה ומאנץ' בצד. תרצו עוד משהו? לא, תודה. בכיף, שיהיה ערב טוב. תודה רבה. שימו לב איך הוא כבר יושב עם אובר ביטחון. כבר נתנאלה שלנו מתכנסת בתוך עצמה, היא רוצה את זה, היא צמאה לזה, דניאל, אתה שם לב? אני רואה את הכמיהה שלה לליטוף. אני חושב שבשלב הזה, אם שי יבוא וילטף אותה גם, היא תסתכל עליו בעיניים כמו של חתולה, והיא פשוט תזרום איתו לעבר השקיעה. זה דחוף? טוב, ביי. תגיד, מה אתה עושה בחיים? דווקא מעניין אותי מה את עושה בחיים. נשאלתי ראשונה? אז גם תעני ראשונה. גבר, אל תשפוך ישר מי אתה, מה אתה. תן לאישה שלך לספר מי אתה, תן לה לעמוד במבחן. תשאל אותה, אותי מעניין מה את עושה. עוד טיפ לחיים, כמה שפחות מידע, יותר טוב, יותר סקרנות. אל תספר מה יש לך, אל תספר כמה אתה מרוויח, אל תספר כמה אחים יש לך, זה לא מעניין. תתעמק בבחורה. אוקיי, אני עובדת במכון קוסמטיקה של אמא שלי. שים לב, בגלל ששי הגיע כמנהל השיחה, הוא בעצם מוליך את השיחה, הוא בעצם מראה לנתנאלה את הנוכחות שלו, היא מרגישה שהיא רוצה לדבר עם הגבר שלה, היא לא מרגישה שהוא ימצא אותו. יפה מאוד. מה אתה עושה בחיים? תראי, את עושה רושם שאת בחורה מאוד מיוחדת, אבל בתכלס אני רוצה לדעת מה את מחפשת. ברור שאני מחפשת משהו רציני. משהו רציני? אנחנו רואים אותו אסרטיבי, אנחנו רואים אותו דומיננטי, אנחנו רואים פה גבר שלמעשה היום כמעט ולא קיים, אנחנו רואים פה סוג של חיה נכחדת, שבטעות נתנאלה, בטעות או לא בטעות, נתנאלה יצא לה להכיר אותו. חיים. חיים. אפשר חשבון בבקשה? מה, כבר אתה רוצה ללכת? לא, פשוט קבעתי אותך בין כמה פגישות. לא ידעתי שאתה כל כך נחמד. תודה רבה. שיהיה לכם ערב טוב. כמה יצא? אני אשלם. לא, זה בסדר. בפעם הבאה, עלייך. אז תהיה פעם הבאה. נסו אותנו, פעם אחת תתנהגו כמו גברים. פעם אחת. תראו שרק תצליחו מזה. איתנו נמצאת השחקנית נתנאלה הגנה, דוגמנית, שחקנית, ששיחקה את שתי הדמויות בשני הפרקים שלנו. נתנאלה, לאיזה משתי הדמויות התחברת? אני אישית התחברתי לדמות היותר גברית,
לדייט השני כמובן. לדייט השני, כן. כן. כי בדייט הראשון היו המון טעויות. אנחנו נכנסנו לבלק, ואני הרגשתי שאם אני לא אכנס ויוביל, אנחנו פשוט נשאר בכניסה למסעדה. או שהוא יחזיר אותי הביתה. את ממש הרגשת שאת רוצה לקחת את האחריות ואת כל השליטה? אני הרגשתי שזה מהרגע הראשון מיותר. את יכולה לומר אולי אפילו שזו הייתה סוג של הרגשה אימהית? זה היה דייט מאוד כושל. כשאת הולכת לקניון עם בן הזוג שלך, האם יש סיטואציה, מציאות, שאת תתני לו לסחוב את התיק שלך? לסחוב לא, אולי לעזור לי שאני מודדת בגדים או משהו כזה. אבל לסחוב בקניון שאתם הולכים מחנות לחנות? לא. למה? כי זה התיק שלי. טוב, זה פמיניסטי. זה התיק שלי, והוא מותר לבגדים שלי, וזה נשי. בדייט הראשון שהיה עם שי, ראינו ככה שאת מתעסקת המון עם האייפון. איך את מסבירה בעצם את ההתעסקות שלך עם האייפון? האם זה נובע מחוסר ביטחון או שמא מבריחה שאת לא מוצאת את עצמך שם? מבריחה. מבריחה. זה גם הדייט היה כל כך קצר ובלי עניין, כי חיפשתי עניין ולא היה בו. ובסצנה השנייה פשוט ראינו שאת לא מעיזה אפילו לענות לטלפון. נכון. משהו שכאילו את רוצה עוד ועוד לשבת מול הגבר שלך ולרצות אותו ולתת זה עוד לא משהו. שלא העזתי לענות, התעניינתי. זה יותר עניין אותי מאשר הטלפון. אז את בעצם אומרת לכל הגברים שצופים בנו כרגע, תהיו גבריים, תהיו גברים, אתם תעניינו אותי יותר? תהיו בטוחים בעצמכם, תראו ביטחון, תראו גבריות. אני חסר מילים, דניאל. מהניסיון שלך בעשור האחרון, האם אתה יכול להצביע על נקודה מסוימת שהיא קריטית, שבה הגבר הישראלי עבר שינוי מלפני 10 שנים עד היום, ואם אתה יכול להצביע על אותה נקודה ולהעיר עליה בזרקור, זה יהיה מאוד מאוד נחמד? לא יודע אם זה נקודה, אבל יש איזשהו תהליך. אתה רואה היום, אתם הצגתם מה קורה עם גברים בדייטים. אז גם גבר עושה כל מה שצריך, מגיע, נכנס לדייט, מתנהג בגבריות מול האישה, הוא נכנס איתה לבר, אומרת תביאו לי יין, האישה אומרת לו אני לא שותה יין, אומר לה נו באמת, הוא שם לה את הכוס, מוזג והיא שותה יין. הבעיה מה קורה אחרי שנה? אחרי שנה אתה פתאום רואה, הגבר מפחד להיכנס הביתה. האישה הזאת שהייתה כל כך נחמדה, כל כך עדינה, אתה רואה אותה פתאום, הוא מבוהל, בן אדם עושה מיזוגים, רכישות, כל היום בריב במדון עם אנשים, כל היום במלחמת הישרדות, מפחד אחרי זה להיכנס לבית שלו. תראה, בצעירותי, אני גם לתומי חשבתי שנשים מחפשות דברים טובים. דברים כאלה, ילדים של אימא, שהם דברים טובים, שהם קמים בבוקר, הולכים לעבודה, ופתאום לאט גיליתי שנשים, כשאתה מתייחס אליהם, כשאתה מקשיב להם, הן רואות אותך בתור ידיד. הן לא רואות אותך בתור גבר שיקח אותם, גבר שהן רוצות אותו, גבר גברי. אני מקווה שאתם שומעים את זה. הן רוצות אותך בתור ידיד שלהם. כשקורה להם משהו עם החבר שלהם האמיתי, הן באות להתייעץ איתך, הן באות לדבר איתך. כאילו אתה יליד נפש, אתה בכלל לא גבר. אסור לך בשום פנים ואופן להגיע למקום הזה. אם הגעת למקום הזה, מצבך רע, וכמעט בלתי ניתן לשנות את המצב. עם הבחורה הזאת אתה שרוף. אם הגעת למצב שהבחורה הפכה אותך לחברה שלה במרכאות, לידיד נפש שלה, אתה במצב קשה. עכשיו, יש כאלה שחושבים שהם נמצאים במצב טוב, הנה, מגלה לי את כל הסודות שלה. עד שהם שומעים את הסודות. היא מדברת על גברים אחרים. היא מספרת להם מה קרה להם עם גברים אחרים, איך הם התנהגו אליה. והוא לתומו חושב שאלה שהתנהגו אליה רע, היא לא רוצה אותם. הוא טוען. דווקא אלה שהתנהגו אליה רע, שלא התייחסו אליה, שזלזלו בה, שנתנו לה להרגיש שהם הפרס שלה ולא יהיה הפרס שלהם. אני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה. מה היית רוצה להעביר לדור הצעיר או לגברים המקולקלים? תראה, אני חושב שצריך קצת לחזור לשורשים שלנו, למקורות שלנו, ולהתנהג כמו שהתנהגנו פעם. החברה... שזה אומר? כן, החברה המסורתית שבה הגבר הוא גבר ושהוא מטפל בכל ענייני החוץ, היא לא הייתה כל כך גרועה, היא לא הייתה משהו כל כך גרוע. העורך דין עוזי נקש, תודה רבה לך. תודה רבה שהזמנתם אותי, אני מאוד מרגיש כבוד גדול להיות חלק מהתוכנית שלכם. תודה רבה לכם, ואם הגעתם לסוף הדרך והגעתם למצב שלא ניתן להציל את מערכת היחסים, עוזי נקש, תמצאו אותו בגוגל, הוא ישמח לייצג אתכם. עשו לנו לייק לדף הפייסבוק, תשאלו שאלות,
אין בעיה להיות גברים, תזכרו את זה. תהיו גברים, אנחנו איתכם. בכל גיל, בכל תרגיל. בכל שעה. אל תתביישו להיות גברים, בחורות אוהבות את זה. נתנאלה, תעשי קפה. 2 סוכר. ושיהיה שחור חזק. קצב. You woke me up again. Your crazy demons here again. So you wanted me to slip them off away, but so many times I did, and so many times it stayed the same.